בהשכלה. וחור בהשכלה היום, מתנשף במיוחד, כן, החור בהשכלה שלנו. לפני 84 שנים, חברים, מתקיים בעיר העברית הראשונה, כשהייתה רק בת 25, המרתון הראשון, היום, בשעות אלה ממש, יש לנו את המרתון, איזה מספר זה, אני לא יודע, אנחנו, אבל מרתון תל אביב, כן. אילן שחורי על הקו. איזה מרתון? המרתון העשירים, אז בשנה לתל אביב, חידוש המרתון. יופי, אילן שחורי, אתה עיתונאי ואתה היסטוריון של תל אביב, ואתה רץ ממש עכשיו בטייץ במרתון, נכון? נכון, 10 קילומטר אני מסתפק, ואני כבר בישורת האחרונה, השני קילומטרים האחרונים. ואתה מדבר איתנו תוך כדי ריצה. אגב, אתה נשמע מצוין. תראה, אני לא רץ לתחרות, אני רץ לנעתי, ובכיף נורא, העיר חוגגת, רצנו לאורך שדרות רוקח ורחוב דיזינגוף. בוא ספר לנו, אילן, בוא ספר לנו, למה בכלל בזמנו, זה היה דיזינגוף? מי זה היה? כן, מאיר דיזינגוף. מאיפה בא הרעיון לעשות מרתון? זה הרי עוד היה לפני האופנה בעולם. לא כל כך, משום שהיה עולה חדש שהגיע לארץ בשם וולטר פרנקל, שכבר היה אלוף כמה מרתונים בווינה ובעולם. הוא הגיע לארץ ושתל אביב חגגה חצי יובל ב-1934, היה עיתון נורא מפורסם, קראו לו קולנוע, וכתבו עליו כתבה גדולה מאוד על ההישגים שלו, וכותב הכתבה הציע לעשות מרתון במסגרת חגיגות חצי היובל. אגב, למי שלא מכיר, קולנוע זה היה עם חף, זאת אומרת קול נוע. נכון, בדיוק. זה היה העולם הזה אולי של שנות ה-30. בכל מקרה, שבעה רצים נרשמו, ביניהם איזה פועל בניין עולה מרומניה, והחבר'ה רצו מכרחוב ביאליק בית העירייה לכיוון השדות של מקווה ישראל, הגיעו לראשון לציון, הגיעו לאזור, נכון? כן, נכון, מסטיונה בחזרה. ויש סיפור מפורסם, יש סיפור מפורסם על אחד מהרצים, ילובסקי, סליחה, על כהן, נכון? שמה? שהוא אכל תפוזים בדרך, ולכן הוא לא סיים את הריצה, זה נכון הסיפור הזה? נכון. אחד הרצים, כן? ובכלל חילקו להם אוכל בדרך, ומעודדים, זה היה כאילו סצנה מהסרטים. זאת אומרת, אנחנו רואים אותם רצים שם אי שם, לפני 84 שנים, אוכלים תפוזים, עושים איזה, אוכלים שיפודים, וכאילו, ומסיימים את זה. סוכר, ביסקוויט ומיץ. זה הייתה ארוחה מועדפת. וכמובן, תשמע, וולטר פרנקל, שהיה אלוף, מורה להתעמלות בגימנסיה הרצליה, אני עוד ראיינתי למחקרים שלי כמה תלמידים שלו, זכר במקום הראשון. הוא היה טיפה יותר משלוש שעות. והוא גם ייצג את ישראל בתחרויות ריצה במצרים ובלבנון. נכון, ובמכבייה. היה נציג ישראלי במרתון בלבנון. נכון, ב-35 הייתה מכבייה, והוא לא יכל להשתתף, הוא קצת השתתף באצל, ועצרו אותו והוא לא רץ. והוא היה בכלא יפו. כן, היה בכוח וינה. סיפור מעולה, סיפור מעולה. יפה מאוד, תראה, אתה יודע מה מקור שמה של הריצת מרתון, המילה מרתון, זה אותו שליח מהתונה שרץ מהעיר מרתון עד התונה. נכון, אבל זה אגדה, את יודעת, ב-490 לפני הספירה, אודות פידיפיס, שליח מהתונה שרץ ממרתון עד התונה, ולהודיע את הבשורה של הניצחון היווני. ומת מיד אחרי שהוא מסר את הידיעה. רגע, אבל אילן, היה לנו גם מרתון יהודי עוד לפני כן. היה את הרץ הראשון בהיסטוריה, 26 קילומטרים, רץ מהמלחמה בפלישתים עד שילה, להודיע לאלי על מות בניו במלחמה. מה שהגנבתי את המילים. היו רצים עבריים ובתנך משופעים רצים, אבל ריצת מרתון מרתון, שבפעם של 42 קילומטרים ו-195 מטרים, זה המרחק שאז שיערו שזה המרחק, ובאולימפיאדה הראשונה שחידשו את המשחקים האולימפיים ב-1896 באתונה, החליטו לצרף את המרתון למשחקים, ואולי זה גם היה... אני שומע שאתה בעלייה קשה, אילן. יפה. זה נכון. איפה אתה עכשיו ממש? איפה אנחנו ממש תופסים אותך עכשיו? אני עולה על גשר רוקח שחוצה דרך נמיר. כן. קילומטר וחצי. מה אתה רואה סביבך?
אני רואה קודם כל מלא מלא ילדים עומדים עם כזה יד וצריכים לעבור לעשות להם כאפה ומשתוללים משמחה וזוקים עליך סוכריות. אני חייב להגיד לכם שרקתי בחוב דיזינגוף, אנשים הועילו לקום מבתי הקפה. יפה. אז הנה אילן, אנחנו לכבודך גם נקום פה, אנחנו חייבים לסיים. אילן שחורי, 84 שנים למרתון תל אביב הראשון, שחילקו אז סוכר, ביסקוויטים, תפוזים, וסיימו, אגב, מה היה זמן הסיום? 3.19. אנחנו גם סיימנו. בהצלחה, אילן שחורי, תודה רבה על הדברים. סיימנו, היו איתכם כל הצוות, יקירה אזולה, אינון סרוסי, לריסה ולטר קאץ, אמילי ואני, נהיה גם שבוע הבא, חברים. שבת שלום. שבת שלום, פורים שמח. פורים שמח.